שבוע טוב ומבורך, מוריי ורבותיי. אנחנו נמצאים בעיצומם של הימים של ההזכרה של מורנו ורבנו, עטרת ראשנו, פאר דורנו, שעליו אפשר לומר צדיקים במיטתם כראויים חיים, ואף על פי שכבר עברו 5 שנים מאז הסתלקותו, אנחנו רואים את העוצמה שלו, את התורה שלו, שהולכת ומתגברת והולכת ומתחזקת מיום ליום. אנחנו נמצאים בחומש בראשית. חומש בראשית, הרמב"ן נחמני כותב שהוא ספר האמונה. והאמת, תאמר לכם את האמת, התחושה האישית שלי, שתמיד שמגיע פרשה, חומש בראשית, אני קצת מפחד, מכל מיני דרשות ולפעמים גם הרצאות של כל מיני אנשים שלא, אין להם גישה מספיק תורנית, סליחה על הביטוי, ומדברים, זה מדבר על האדם הראשון, הוא מדבר על נוח, דורשים אותו לגנאי ושבח, מפרשים כל מיני פירושים. והייתי מאוד ממליץ להרבה לקחת את ההקדמה של הרמב"ן על ספר בראשית, איך הוא ניגש לפרש את התורה, באיזה חיל ובאיזה רעדה, איך הוא אומר, והוא כותב את זה בתחילת ההקדמה, שאני ניגש באימה, במורא, ביראה, ברעדה, בחיל ובחלחלה, מבקש מחילה, מבקש סליחה על זה שאני בא לפרש את התורה הקדושה. צריך לדעת שהתורה הקדושה הייתה 2,000 שנה קודם שנברא העולם. במדרש כתוב, הייתה כתובה כתולה, כולה, מחילה, על זרועו באש. הייתה כתובה על זרועו של הקדוש ברוך הוא. וידוע שיש לתורה 70 פנים לתורה, כנגד זה יש 60 ריבו פירושים לתורה. אמנם אין מקרא יוצא מידי פשוטו, אבל יש הרבה רמזים. ועלית על כולנה זה חומש בראשית שכולו סתום וחתום, וכמה שנפרש אותו ונדרוש בו, עדיין רב העלם על הגלוי. פרשת נוח ודאי שהיא אחת הפרשות העוצמתיות ביותר שיש בחומש הזה. בפרט כל האסון הנורא שהעולם נחרב, שהקדוש ברוך הוא היה לו צער כזה גדול, ואחרי זה כשהריח בריח הניחוח, ויאמר לא שוב לקלל את האדם, עוד לקלל את האדם אשר בראתי וכו'. אבל יש בה הרבה מן העומק. רבנו בחייא עליו השלום, גם כן היה בדור של רמב"ן, לפני 750 שנה. ספרד, כותב שהפסוק הראשון כבר אומר דורשני, אלה תולדות נוח, נוח היא צדיק, תמים היה בדורותיו, את האלוהים, את הלך נוח. שלושה תוארים התורה מונה על נוח, אחד שהיה איש צדיק, 2 תמים, אחר כך את האלוהים, את הלך נוח. הוא אומר ששלושת המדרגות האלה, אלה מעלות שיכולות להימצות בצדיק אחת אחרי השנייה, מלמטה למעלה. תחילה הוא צריך להיות צדיק. מה זה צדיק? צדיק זה אחד שמקיים את ההלכה כהלכתה. זאת אומרת, בלי חוכמות, בלי שום נטיות ימינה או שמאלה. איך שמרן עליו השלום היה ניגש לכתוב פסק הלכה, וגם כאשר
מי שהיה עומד מולו זה היה ידיד שלו, או אפילו גדול, אדם גדול בישראל. בתורה אין חנופה. היה פוסק לאמיתה של תורה, ובהרבה מקומות תראו שהוא כותב, אף על פי שהוא אהובי או חביבי, האמת חביבה יותר. זה אמת, זה דבר ידוע, זה הדרכה של תורה. שאדם צריך להיות לפי יושר לבב, לפסוק, ולא לפי הנטיות או הנגיעות שיש לו עם איזה דבר שהוא. זה נקרא צדיק. אחרי זה יש יותר מצדיק, שהוא גם מושלם. זה להיות שלם גם עם הבריאות, זה לא קל. להיות בסדר עם הקדוש ברוך הוא, עם הבריאות. איך היה אומר מורנו רבי בן ציון, אבא שאול, עליו השלום? ברוך אתה, אדוני, אלוהים מלך העולם שהכל נהיה בדברו. היה אומר, תיזהר, אל תקיים את ההלכה כדי לצאת ידי חובת שולחן ערוך. מה פירוש? מה הוא התכוון? התכוון לומר שלפעמים אנחנו מחפשים איזה כולה או איזה היתר או דרך לעקוף את ההלכה ולי יהיה מותר. כמו שאדם חושב שזה כמו חיי חולין חס ושלום. לפעמים בן אדם בא לעשות איזה משהו, אז הוא מתייעץ עם משפטן, עורך דין, רואה חשבון וכדומה, איך לעבור על החוק מבלי להיתפס. זה בדיוק מה שאמר לנו עליו השלום, תמיד היה אומר לנו מורנו רב בן ציון אבא שאול, אהובו של הרב, שאל תחפש כאילו את החוק היבש. אתה תדע מה רצונו של הבורא ומשתדל לקיים את רצונו של הבורא. זה פירוש דן דין אמת לאמיתו. מה פירוש אמת לאמיתו? זאת אומרת, זה לפעמים יכול להיות אמת, אבל זה לא לאמיתו. אבל אני צריך לעשות אמת לאמיתו, לדעת מה טעם בכל דבר ודבר, איפה שאפשר כמובן. כמו שבספר החינוך הרבה פעמים הוא כותב את טעמי המצוות, והוא כותב מה התורה באה לבקש מאיתנו, להיות עובדי השם, להיות כמו שצריך, ולקיים את רצון השם כמו שהקדוש ברוך הוא רוצה. ויותר מזה, מה זה תמים? זה לשאוף לעשות נחת רוח לבורא. אני צריך לדעת, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, הוא נברא בעולם כדי להביא נחת רוח ליוצרנו. לכן תיקן רבנו הארי לומר לשם ייחוד, ולשם ייחוד אנחנו אומרים לעשות נחת רוח ליוצרנו ולעשות רצון בוראנו. זאת אומרת, לא את הרצון שלי ולא האינטרס שלי, אלא אני מחפש איך לגרום נחת רוח לקדוש ברוך הוא. זה נקרא תמים. ועדיין רבותיי, יש מדרגה עוד יותר גבוהה, את האלוהים יתהלך נוח. כך כותב רבנו בהי, עליו השלום, שהצדיק הופך להיות דבק בבוראו בכל רגע וכל שעה מחייו. את זה אפשר לומר על מרן, עליו השלום. ראינו את זה בעיניים עשרות ואפילו מאות פעמים. איך שהיה דבק בתורה, איך שהיה מוסר נפשו על התורה, איך מסר נפשו על עם ישראל, איזה מסירות נפש שאי אפשר לתאר אותה. כשהיה יושב לומד, היה שוכח מכל העולם. כל כולו היה שקוע בלימוד. אני זוכר פעם שבערב שבת, היינו צריכים להיות אצלו בשבת, ובערב שבת באנו להתפלל תפילת מנחה של ערב שבת. והרב היה בדיוק עסוק באיזה סוגיה, שאלה הלכתית, כרגיל, היו באים מכל העולם, היו פונים אליו. אז הוא פתח ספרים, והוא ישב בדיוק בחדר הכניסה לפני בית הכנסת שלו. והוא ישב בדיוק, יצא לו שהוא הוציא איזה ספרים מהארונות, מהארון, והוא הניח אותם, הוא ישב בדיוק בזווית של השולחן. והמקום שהוא ישב
היה קצת צפוף, ומי שהיה צריך להיכנס, צריך לעשות קצת תרגילים כדי לא להפריע לרב, והרב לא הרגיש בכלום. הגיע הזמן התפילה, באו כל האנשים, כולם הגיעו, והרב לא מזיז עיניו מהספר, והוא הופך דפים, ומעיין פה ומעיין שם, והיה ניכר שהוא לא נמצא פה. הוא ישב עם החולצה והכיפה לראשו, והיה יושב לומד, ואני השתוממתי לראות עוד פעם במטבו את המסירות נפש, את הדבקות בלימוד התורה. עד שהגיע השליח ציבור כמעט לאשרי, תנה בר כפרה, הגיע כבר בר כפרה. ואז אומר לו מישהו מבני ביתו, אבא, אז הוא עושה, כרגיל. הוא ממשיך עוד פעם, אומר לו, הוא בכלל שכח, הוא לא יודע אפילו שעכשיו ערב שבת, הוא שכח מהכל. אז הוא עסוק בתוך הלימוד. עד שהוא העיר אותו, אומר לו, אבא, כבר אנשים מחכים, אשרי, אמר, ואז אתה רואה, כגיבור מתרונן מיין, איך כתוב בפסוק, לקח את המעיל ואת הכובע, ונכנס בפנים, ועמד להתפלל. זה דבקות בשם יתברך. זה נקרא את האלוהים התהלך נוח. איך אדם צדיק שעולה במעלות ועם כל התרדות והאחריות הציבורית והפעילות שהייתה לו בלי סוף. בכל זאת הוא כל הזמן דבוק, כשהוא יושב ללמוד הוא דבוק בשם יתברך לחלוטין. וזה אחד מקנייני התורה. הרבה שואלים, למה אני לומד ואני לא זוכר? כי כשאני לומד, אני לא מפנה את המוח שלי מכל התרדות ומכל המחשבות. וכך הרי וחכמי המוסר, יש להם משל, שתמיד היו אומרים לנו, גם שמענו את זה ממורנו רבי עזרא עטייה, השם יצילנו מתורתו של דואג, ככה הם אומרים. הפשט, כאילו זה דואג האדומי, שהתורתו, הגמרא אומרת, הייתה מן השפה ולחוץ. אבל הם השאילו את המשפט מאדם שיש לו דאגות, ועם הדאגות הוא בא ללמוד, זה לא לימוד. נכון שעם הדאגות ועם כל מה שיש אתה צריך לשבת וללמוד, אבל בשעה שאתה לומד אתה צריך להתנתק מכל העולם כולו. יותר מזה, אמר לי פעם מורבי עליו השלום, שכשהוא בא לפה לארץ, הפעם הראשונה, לפני קרוב למעלה מ-80 שנה, 85, 86 שנים, היה פה בשכונה המקובל המפורסם רבי שאול דביק הכהן. ואבא ישב לשאול אותו כמה שאלות. והוא ראה את הרמה של הידיעות, אז הוא אמר לו, תשב אצלי פה ונלמד יחד, ואחרי חודש אני מבטיח לך שאתה תהיה מושלם בכל המושגים שאתה רוצה לדעת בהם. אז אמר לו, תראה, יש לי ויזה והיא מוגבלת ואני צריך לחזור לבגדד, ויש לי אמא אלמנה ואני צריך. אז ענה לו רבי שאול דביק, תדע כלל בחיים, שכשאדם יושב ללמוד תורה, הוא צריך לחשוב שחס ושלום חוץ מכותכם הוא תחת הבלטות. הוא נפטר והסתלק מהעולם ונמצא מתחת לאדמה ואין מי שיבקש ממנו כלום. אין ויזה ואין אמא ואין שום דבר אחר בעולם. אמר לי שהמשפט הזה היה נר לרגליו לאורך כל החיים. אבותיי, ככה הצליחו הדור שעבר שראינו גדולי תורה, איך זכו להיות גדולים בתורה על ידי דבקות מוחלטת בשם יתברך, בהתנתקות מכל דבר ששייך לעולם הזה. כולל משפחה ובית והכל. הלוא הגמרא אומרת על הפסוק, לבני העורב אשר יקראו, אין התורה מתקיימת, אלא במי שעושה עצמו כעורב הזה שהוא מתאכזר על בניו, עוזב אותם והולך לו לאן שהולך. אז אם אדם לא דבק בשם יתברך לחלוטין, לא יכול להגיע
לאן שהוא חושב שהוא יכול להגיע, או לאן שהוא אמור להגיע. ורבותיי, אגיד לכם את האמת, תמיד שהם מספרים בשבחו של מרן, אמר לכם את האמת שאני מאוד מפחד. ממה אני מפחד? אני מפחד מדין של מעלה, שישאלו אותנו בשמיים, בכל אחד ואחד מאיתנו. אתם הייתם בדור של הרב עובדיה, ראיתם אחד כזה גדול, שהוא קנה את התורה, אבל הוא לא קנה אותה סתם כך, מסירות נפש. באיזה ויתור על כל מה שיש מסביב. ואל תגיד לי שאין לך זמן, לרב היה זמן, עובדה. היה לו זמן להקים מוסדות, היה לו זמן להסתובב בארץ, היה לו זמן לנסוע לחוץ לארץ, היה לו זמן להרביץ תורה, היה לו זמן להכין שיעורים, וגם היה לו זמן לכתוב ספרים. ומי שקורא את ספריו רואה כמה עיון, כמה השקעה. אדוני, אני אומר לכם את האמת, זה מפחיד. זה היה בן דורנו. ולא תאמר שהוא נולד בבית של גדולים, או שאבות אבותיו היו, אני יודע, איזה בעלי שלשלת, כולם מיוחסים, עם ישראל כולו מיוחס. אבל הוא בא מבית רגיל. אלא שהוא בחר את הדרך הזאת להיות דבוק בתורה. רבותיי, זה מחייב כל אחד מאיתנו. לכן יש מדרש שאומר, מי זה הבית דין של מעלה שדנים את האדם? החכמי אותו הדור. למה חכמי אותו הדור? הרי ידוע שיש שלושה בתי דין למעלה, כך כותב רבנו הארי. הוא אומר, הבית דין התחתון, הערכאה התחתונה, זה חכמי אותו דור שאנחנו היינו חיים בו. הערכאה היותר עליונה זה מלאכים. והכי גבוה מכולם זה הקדוש ברוך הוא, שהוא עילת העילות וסיבת הסיבות. לכן רבי שמעון בר יוחאי לפני פטירתו אומר, לא בדינה דלעילא דיינין דיני, אלא קודשה בריחו בלחודוי, כדכתיב מלפניך משפטי יצא. אז למה בדין של דורנו? כי אם יבוא ישאלו אדם, נגיד דיינים, מדור של מרן הבית יוסף, יגיד, מה אתה רוצה ממני? אני לא הייתי בדור של מרן. אני באתי ב... איך אומרים היום? 2018, אני וזה, במאה ה-21, מה אתה רוצה ממני? אנחנו דור אחר לגמרי. דור אחר לגמרי? אני אביא לך את החכמים של הדור שלך, ותראה לאן הם הגיעו. תראה איזה מסירות נפש הייתה להם. תראה איזה אהבת תורה. וזה מחייב, זה מחייב. עכשיו יותר מזה, איוב אומר בספר איוב, הוא כותב, השם אלוהים מדפנו מבהמות הארץ ומעוף השמיים תחכמנו. בפרשה שלנו, למעשה כולם אוהבים לדבר בהתחלה על נוח וכו'. אני חיפשתי מה נדבר פה הלילה, אז יש לנו שתי נקודות מאוד מעניינות שקשורות לבעלי חיים, שמהם אנחנו צריכים ללמוד מוסר. וכך כתוב איוב. מי כתב את ספר איוב? משה רבנו. מראה במסכת בבא בתרא אומרת. האחד, הפסוק אומר, כל אשר בחרבה מתו, ראשי אומר, חוץ מהדגים. דגים שבים לא מתו. והאמת שאלו, למה הדגים שבים לא מתו? המפרשים שואלים. התירוץ הפשוט, שדג, הדגים לא חטאו. כל בעלי החיים, ככה שהיא אומר, נזקקו מין לשאינו מינו. אבל הדגים לא. וזה מביא אותנו לגמרא, גמרא במסכת חולין אומרת, שהדג אינו נרבע לעולם. זאת אומרת, אין אצלו עניין של עריות. שאר בעלי החיים כן. עופות, בהמות, חיות, יכול להיות. אבל דגים שבים לא. הם כולם, כל אחד עם מינו ומשפחתו. ואין דבר כזה אצל הדגים. אז זה הפשט. מרן ביקש שכבודו ידבר על ש"ס לידו. אמר, אין לי שום בעיה להגיד גם ש"ס לידו. אתה לא יכול להגיד, זה כמו ש"ס, הוא אומר, אין לי בעיה. תהיה חוק עם המשפחת. שלום, מרן. שבוע טוב, ברח.
זכינו שאני... שבוע טוב ומבורך לכבוד מרן, הגאון הגדול, רבנו יצחק יוסף הראשון לציון. השם יאריך ימיו הטוב ושנותיו הנעימים, ויאריך ימיו על ממלכתו. אשרינו שזכינו שהוא ממלא מקום אבותיו. זה מראה שהדור שלנו לא דור יתום. אני זוכר עוד לפני 30 שנה, שהגאון הרב שלום השש, זכר צדיק לברכה, היה אומר על הדור שלנו שהוא לא דור יתום, כי חכם עובדיה יוסף שרוי בתוכו. דיברנו, אמנם לא יצאתי מספיק כדי חובה, על מעלתו של מרן במסירות נפש שלו, והאהבה והדבקות שלו בתורה בחינת את האלוהים מתהלך נוח. שיבדל לחיים מרן, הראשון לציון, הנוכחי, אני יכול לומר בלב שקט, אני מכיר אותו עשרות רבות בשנים, עשרות רבות, בלי גוזמה. דבק בתורה, ועם כל העיסוקים, עם כל מה שיש מסביב, והמון תרדות, ותאמינו לי, אל תקנאו היום במי שנושא איזה משרה שתהיה, אם ציבורית או רבנית או... חייו אינם חיים, סליחה שאני מתבטא בצורה כזאת, אבל מרן מוסר נפש על התורה, ואתה רואה את הפירות של התורה, של הספרים, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, את אהבת הציבור, ולא רק זה, ההסתכלות גם לעתיד, רבותיי, צריך לדעת שזה המורשת שמרן הנחיל לנו, אם אני שאלו אותי, שבוע שעבר, מישהו שאל אותי, איך אתה מגדיר את האישיות של מרן עליו השלום שהלך לעולמו? אמרתי, הוא לא הסתכל על השנה הזאת, הוא הסתכל לעוד 50 שנה. הוא דאג לציבור הלאה, מה יהיה בדור הבא, והדור שאחרי הבא. איך התורה תמשיך? לא לחינם מרן היה צועק תמיד, על הסידורים שמביאים את ברכת התורה. שמזכירים שמה... חיבתי. ונהיה אנחנו וצאצאינו, וצאצאינו, ודלגו את הקטע הממשיך, שבראשונים זה מובא. וצאצאי עמך בית ישראל, והרב היה צועק על זה. למה? כי זה חרה לו, זה נוגע לנפשו ולנשמתו הקדושה. אז לכן אנחנו צריכים, זה שאמרתי בהתחלה שצדיקים מדתם קרויים חיים, הוא היום חי איתנו. כי אכפת לו מאיתנו. ואכפת לו מכל יהודי ויהודי. וברוך השם שמרן שיחיה, ממשיך את אותה דרך, את אותה הנהגה, ואותו עניין כדי לחזק, כדי לחזק ולהרבות תורה בישראל. אז אני רק אסיים את מה שרצינו לומר. אחד, שהדגים לא חטאו, וראיתי גם שכתבו, שגם הדגים הם היו, הרי בפרשה שעברה, ראינו, הם נבראו ראשונים לבעלי החיים. וזה הטעם, גם הלבוש כותב מעניין, שזה הטעם שנהגו ישראל קדושים בליל שבת להביא מנה ראשונה דג. כי כיוון שהדג נברא ראשון, נחולק לו כבוד. ולכן כל אשר וחרבה מתו חוץ מהדגים. אבל אם נסתכל קצת יותר לעומק, גם במדרשים, גם בזוהר מובא, שהסיבה שכתוב בפסוק, הצאן ובקר ישחט להם, אם את כל דגי הים יאסף להם ומצא להם. והגמרא דרשה שמפה דג לא צריך שחיטה, אינו טעון שחיטה. אבל בהמה, חיה ועוף צריכים שחיטה.
המדרש דרש את זה דרך הדרש, שהדג זה לומד תורה. דג הוא חי במים, ואין מים אלא תורה. הדג גדל בתוך התורה. והתורה הקדושה, מי שלומד תורה, אז אין לו צער אחר כך, לא עליכם, לא חלילה, חוץ מכם, חוץ מאיתנו, לא בשעת פטירה, ולא אחר כך. כיוון שהוא חי בתוך המים, והמים זה התורה. דגי הים יאסף להם. לכן המדרש אומר, לא לחינם, אצל הצדיקים נאמר, יאסף. יאסף אהרון אל עמיו. גם אצל משה רבנו, הוא אומר לו, ונאסף אל עמו, חוץ מכם. לכן זה הדרך. אז זה אסיפה. זה הסוד של הדגים. ודבר נוסף שרציתי להזכיר, ובזה אני מסיים, העניין של הנוח, פה יש גם שאלה. הוא שולח בהתחלה את העורב, ואחר כך והעורב חוזר כמו שהיה, ואחרי זה הוא שולח את היונה. ואת היונה כשהוא שולח, כתוב שם בפסוק, שלוש פעמים הוא שלח אותה. בפעם הראשונה היא... בהתחלה, וישלח את העורב, ויצא יצוב השור, ודבוש את המים מעל הארץ, שלח את היונה מאיתו, לראות הקלו המים, ולא מצא היונה מנוח. ידוע, המדרש שם אומר שזה מדבר על ישראל, אנחנו בחינת יונה, ואנחנו בגלות, ובגלות לא מוצאים מנוח, עד ש... כי מים על פני כל הארץ, אלא המים הזדונים, אומות העולם, וכל התאוות והדברים הגשמיים. ויחל עוד שבעת ימים אחרים, ויוסף שלח את היונה מן התיבה, זה היה חורבן בית ראשון, כך אומר המדרש. ואז אתה רואה לו ביונה לעת ערב, והנה על הזית טרף בפיה, וידע היונה כי קלו המים על הארץ, ויחל עוד שבעת ימים אחרים, ושלח את היונה, ולא יאספה שוב אליו עוד, זה הגאולה הקרובה שאנחנו מצפים לה, שאחריה לא יהיה גלות. אומר הגאון יעבץ דבר מאוד מעניין בספר, במגדל עוז, הוא כותב שידוע שהיונה אינה מחללת שבת, שהיא, לכן זה היה ביום שבת, אז היא חיכתה עד הערב שיצא שבת, ואז היא תלשה את העלי זית והביאה לו לנוח, להראות לו כסימן. אגב, גם הרדבז כותב דבר מאוד מעניין, הרדבז כותב, שיש דג, הוא היה, הרי הרדבז היה במצרים שנים רבות, הנהיג את כל הקהילה היהודית שם. הוא אומר שראיתי שם דג, יש דג בים, שהוא בשבת שובט ולא יוצא מחוץ לארבע אמות. הוא רק מסתובב סביב המקום ששם הוא חי, והוא דג שומר שבת. ולכן אוכלים דגים בשבת. זה מה זה מלמד אותנו, רבותיי. מלמד אותנו, יש עורב ויש יונה. העורב, המדרשים, וגם בזוהר יש עריכות גדולה על זה. העורב זה עשיו. גם הרב חידה, תראו בחומת ענך על הפרשה שלנו, כותב ששר של עשיו הוא העורב, והשר של ישמעאל הוא הזרזיר. ידוע מה שהגמרא אומרת, וחולין שפעם אחת בא זרזיר לארץ ישראל, וכך מובן בירושלמי, שאלו את רבי יוסי, שם כתוב בגמרא, במדרש שלנו כתוב רבי חייא רבה. אמר להם, תחכו בערב, אני אענה לכם. ואז בערב הוא ראה שהזרזיר הלך לגור אצל העורב. אמר, לא הלך זרזיר אצל עורב, אלא מפני שהוא מינו. כי כל עוף למינו ישכון, וכל עורב במינו יתערב, וממשיך באדם בדומה לו. הנה. זה דוגמה, אנחנו צריכים ללמוד דוגמה מהבעלי חיים. ורבותיי, זה מלמד אותנו כעת גם, אנחנו בימים מאוד גורליים, כשמוסדות התורה נמצאים על כף המאזניים, ואני קורא לזה ימים נוראים, לא פשוט. אני יודע מקרוב כמה וכמה מוסדות שהיו במשך החמש שנים האחרונות, אני מדבר רק על החמש שנים האחרונות, היו במצוקות והיו במשברים והיו במצבים הכי קשים. ולולא העזרה של האנשים שלנו, בכל עיר ועיר, בכל יישוב ויישוב, האנשים שלנו, אני הבנתי שאני מותר לי להגיד אנשי ש"ס,
כי זו התנועה היחידה, אומר לכם את האמת, אני אומר את זה מניסיון אישי. ואני לא רוצה להרבות בדברים, ודאי לא מבין. האנשים שלנו קשובים בכל רגע ובכל שעה. עם כל הביקורת שיש לכל מיני אנשים, אני לא יודע מאיזה אינטרסים הם פועלים, אבל האמת יורד דרכו, זה תנועה שמרן ייסד אותה. ואני גוזל מהרב עוד איזה דקה או שתיים, אני מבקש מחילה. שמענו פעם, אני שמעתי מפה לאוזן את רבנו עזרא עטיה, מורו ורבו של מרן, שאהב אותו אהבת נפש. והוא עוד בשנת תשעים י' אמר עליו שהוא עתיד להאיר את העולם. וכשקמו נגדו להילחם בו במרן, הוא אמר את המילים האלה, זה שמעתי ממרן. האם יש כברה, זה המילים שלו, שתכסה את השמש, השמש כבר זרחה. כך אמר אז, בשנת תשעים י' תארו לכם, 65 שנה מהיום. אז הוא אמר לנו פעם דבר אחד, אם פעם תקלעו באיזה מקום בעולם, אם לבית מדרש או לבית כנסת או לאיזה מוסד, תחפשו תמיד מקום שיסד אותו אדם קדוש, אדם צדיק. כי בהכרח שם לא יהיה תקלה. אז רבותיי, אנחנו צריכים לחזור למקורות שלנו. ואני קורא לאותם אנשים שמחפשים דרך חתחתים בכל מיני דרכים, לא דרכים, לחפש איך לנגח ואיך חלילה, חלילה לפורר, חלילה, חלילה להרוס, אפילו במילימטר את מה שמרן ייסד. כי מרן, אמרתי את זה ביום שישי למישהו, מרן מסתכל עלינו בשמיים, ורואה, אומר, אני את שלי עשיתי, אני טרחתי, הזעתי, אני ביטלתי תורה, סגרתי את הספר, הלכתי, התרוצצתי, מסרתי נפש, עשיתי את הכל, והגיע הזמן שהקדוש ברוך הוא אסף אותו למעלה. אז עכשיו הוא הפקיד את המפתחות בידיים של כל אחד ואחד מאיתנו. מה אנחנו עושים כדי שאותם מוסדות, שאותו מפעל גדול, ענק, כביר, שמרן הקים, ימשיך. ורבותיי, אני רוצה להזכיר עוד פעם את ידידנו הרב אריה דרעי. אני אומר לכם, תדעו שהוא מתנה גדולה שהקדוש ברוך הוא נתן לדור הזה. הוא פועל ללא לאות ועובד במסירות נפש בצורה שאי אפשר לתאר אותה. ויש לו את מרן שיחיה, מרן הראשון לציון, שמוסר נפש, זה, וכולם משלימים זה את זה. ויש לנו את חכם שלום כהן, שלמעלה מ-70 שנה הוא מרביץ תורה בישראל. אני שהייתי בתלמוד תורה, סיפרתי את זה בליל שבת בשולחן, הייתי בכיתה גיל 6 אולי, למדתי אצלו בתלמוד תורה, אני זוכר עד היום את כל השיעורים שלו, שנה שלמה לימד תורה באיזה מסירות נפש ובאכפתיות. איך אפשר לבוא היום ולמרוד בגדולי תורה כאלה? אני לא מבין. עם כזו מסורת, עם כזה קבלה איש מפי איש עד משה רבנו, לבוא ולחפש כל מיני דרכים אחרות היום, לא. זה חס ושלום, זה לא הדרך, לא זו הדרך ולא זו העיר. אנחנו צריכים לחזק ולעמוד בפרץ, ולחזק, ואנחנו גם מחזקים את מרן הראשון לציון בעבודה שלו התאורה עם כל מה שיש, עם בתי הדין, עם הכשרויות, עם כל ענייני הרבנות, ענייני הקהילות בארץ וחוץ לארץ, עם הספרים שהשם ייתן לו עוד כוח ובריאות לעשות עוד ספרים. לאיזה תענוג לפעמים לקרוא גם את הספרים הקודמים, שולחן המערכת או זה, איזה כללים, איזה דברים, יסודות בהלכה, שמי שרוצה לגשת להלכה, יודע איפה, איך לפתוח, איך כללי הוראה, כללי פסיקה, ועוד ועוד. לא היה דבר כזה מעולם. וברוך השם, השם ייתן לו כוח להמשיך עוד ועוד עם כל הספרים, עין יצחק, שולחן המערכת, גם ילקוט יוסף, ועוד ועוד.
הרבה מאוד. ואנחנו עוד פעם מבקשים שזכות מרן יעמוד לנו ולכם ולכל עם ישראל. כי מרן אהב את כולם ללא יוצא מן הכלל. אני פעם שמעתי אותו בטלפון, הייתי לידו, איך הוא מדבר עם שר בממשלה שהוא רחוק מדת. ובאיזה אהבה הוא מדבר איתו, והוא מחבק אותו, והוא מקרב אותו, וכן הוא התחיל להתקרב. מרן לא יפלא בשום לא עדה ולא גזע ולא שום דבר אחר, לא שייך לאיזה מפלגה או לאיזה דבר, שום דבר. אין דבר כזה מפלגת ש"ס, תנועת ש"ס. זו תנועה שהיא קדושה, ייסד אותה אדם קדוש, ועלינו לשמור עליה מכל משמר. יהי רצון מלפני עולם השמיים, שחפץ השם בידינו יצליח, ומרן יאריך ימים על ממלכתו. בנחת יהי רצון, בלי הטרדות ובלי הפרעות, באורך ימים ושנות חיים, אמן כן יהי רצון.